שלום. היי! הבנת אותי. שלום. סליחה שהבלתי אותך. אתה דוקטור שכחוני? נכון. מאיפה אתה יודע? שלחו אותי, אנחנו מחדשות הפייסבוק, רציתי לשאול אותך כמה שאלות, הבנתי שאתה משתתף בהצגה החדשה. פייסבוק. אני בדיוק מנסה לפתוח עמוד, תסתכל. אתה רואה? כן. אני גם בצבע של הפייסבוק. כן. הנכדה הקטנה שלי אמרה לי, סבא, אתה חייב לפתוח פייסבוק. באמת? כל העולם, פייסבוק, פייסבוק, פייסבוק. טירוף. יפה. כן. ומה בדיוק אתה עושה בהצגה? אתה שחקן גם? אני משחק, אני בעיקר מלמד שמה. אני דוקטור שכחוני, מומחה לבעיות שכחון ואובדן זיכרון. יצא לי חרוז, עץ תפוז. יש לי בעיות רציניות. אני מטפל בילד שסובל מבעיית ראש, והוא סובל מאמנזיה רטרוגרדית. כן, תמשיך. יפה. אתה רוצה למסור משהו רק לקהל בבית? מאוד חשוב לשים קסדה, לחצות במעבר חצייה. רגע. מה עוד? חברים, תשמרו בדרכים, זה מסוכן. אביחי? מה? אתה רוצה להגיד משהו? רגע, יש לי טלפון. רגע. כן? הלו? טוב, ביי. משגעים אותי האנשים. אז, אביחי, אתה רוצה להגיד משהו? חבר'ה, תבואו להצגה. שנייה, יש לו טלפון? רגע.